ימי חרקים טעים, ים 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 ים. מה קורה חרקים? איתכם אילן עם אילי. עוד פעם. אני אילי. והיום אנחנו פותחים פאקים איתו, ובואו נפתוח פאק ראשון. שקט, אנחנו שמים את המצלמות. חזרנו אליכם. ואז סידרנו את המסך, וכמו שאתם רואים, הפאק הזה די טוב. קיבלנו פה את רודריגז זהב, שזה די מעולה. את סזר, שוער ברזילאי ממש טוב. נכון. אני חושב שהוא הכי גדול זה סנצ'ז. שחקן מעולה. ועוד כמה שחקנים. בסדר. תעבור פאק? כן. אוקיי, מה יש לנו? גריזמן! שחקן מעולה. פפה. אז אנחנו קיבלנו פה את פפה, גריזמן, וזהו נראה לי, זה כל השחקנים הכי טובים פה בינתיים. וכל מה שאנחנו מכירים. מג'וקיץ', שחקן מעולה, שחקן טוב. אנחנו לא יודעים מי זה, זהו, זה השחקנים היחידים בינתיים. אוקיי. רקיטיץ', איזה שחקן. אוזיל ורוד. ועוד שחקנים שאני לא מכיר. אחלה. פפה כבר קיבלנו את פפה. נכון. לא, חכה, אל תעבור. יש לנו גם פה את מרטינז, נכון. שהם לא עשו נכון, הוא כבר משחק בסין איפשהו. יש לנו פה גם את מנגלה. מנגלה שחקן טוב מאוד. אני מכיר אותו. אילן מכיר אותו, כל מישהו אחר לא מכיר אותו. הוא עכשיו במנצ'סטר סיטי. בופון שוער ענק. יש לנו פה גם את ורמלן שהיה בברצלונה והושאל לרומא. יש לנו פה גם את בן ארפה, שחקן מעולה, עכשיו הוא בפריז סן ז'רמן. למפרד היה בצ'לסי, שחקן מאוד אהוב. וזהו בינתיים. אוקיי, בואו נפתח פה קוד אחד. זה יהיה, לא רואים את השם, יש בעיה. יש לנו פה את חסה שהיה בריאל. יש לנו פה את ברטה שעכשיו הוא כבר בדורטמונד, זה קצת טעות. גונדוגן, שחקן מעולה, הגנה. ואת סלאח המצרי מרומא. ואופה. אוקיי. ומי שלא ראינו היה רונדון, דרך אגב. שחקן גם טוב מאוד. מוונצואלה. סנצ'ז. אוקיי. יש לנו פה גם את אלונסו. סטמבולי, מי שמכיר. בראימי. ויש לנו גם פה את שטוב לרוסים מבן אילן. סתם. אילן נעלב כמו שאתם שומעים. רק שתדעו, גם אני רוסי. דרקסלר, יש לנו פה את אברה שחקן טוב. לוקאקו! אתה לא מכיר אותו? לא. לוקאקו! איזה שחקן גדול. לוקאקו, לא טטויון, לוקאקו. של בנאקו. נסרי שחקן טוב. יש לנו פה גם את ולנסיה. מי עוד? שהיה בתחת. בומט. נכון, לא מתאים. יאללה. אתה לא מכיר אותו? לא. נמשיך. אוקיי, אנחנו חייבים להשיג סוללה.
אני מאמין. דימריה! יש לנו פה גם את אובלק, שחקן טוב מאוד, שוער, בין השוערים הכי טובים בעולם. מרקיסיו, שחקן טוב. דזגויב, גם מי שמכיר אותו. וכמו שאמרנו גם דימריה, יש לנו פה מישהו ירוק, אני לא הכי מכיר אותו. בואו נפתח עוד פאק. פפה, פעם שלישית או רביעית שאנחנו מקבלים אותו. סילבה ורוד, הרננדז, כחול אדום. איזה שחקנים, פאק טוב. עדר, זה האיש שניצח לפורטוגל את היורו. הוא בהערכה כבש לפורטוגל והשיג 1-0. זה מה שאני זוכר, נראה לי. וסזר. וויליאן ורוד! וויליאן זה שחקן אהוב עליי, אני אוהד את צ'לסי, קבוצה מאוד טובה. אז בואו נפתח עוד פאק. אנחנו שמים כבר לסוללה. פפה, עוצרים לרגע. מה קורה? חזרנו אליך. אז חזרנו. יש פה את לנו ואת פפה ואת הרננדז, שמה שהראיתי לכם שמקודם היה ריסו, נראה לי שאני מכיר אותו. ריסו גם נראה לי שאני מכיר אותו. טוב, בואו, אנחנו כבר חוזרים שנייה. חזרנו עוד פעם, יצאנו קצת להפסקה קצרה. אתה לא מכיר את גוק? גוק? לא, אבל אני מכיר את ברטון. ברטון שחקן נכון די היום. טוב. ראינו עליו סרטון קצת מוזר, מראה שהוא די שחקן אלים מאוד. נכון. אבל בסדר. חשבתי שזה יהיה אוסקר. גוסטבו, לא הכי יודע מי זה. מי יש לנו פה? את לוקאס וזקז מריאל, שחקן מאוד טוב, שחקן צעיר. סיו וגולן. גונזלס? לא, אנחנו לא יודעים מי זה נראה לי. אתה יודע? אני לא. איזה פאק? בוא נראה. איזה פאק? קאנו פלנקה. אוקיי, יש פה את הארט. יש פה את ג'וארד, שוער מדהים. גם אחד מהשוערים הכי טובים בעולם, כמו שאמרתי לכם על אובלק מקודם. מה יש לנו פה? בואו נעצור רגע. אמרנו לכם, ועכשיו אנחנו פותחים עוד פאקים. פאק אחרון, לא להיום, הפאק אחרון הזה שעכשיו אנחנו פותחים, אולי לבסוף אנחנו... בופו, לא, בונוצ'י, התבלבלנו. סליחה. יש פה את קוואדרדו, דוגלס קוסטה, דאגלס קוסטה, ג'ונס שהוא בבנפיקה. קוואדרדו דרך אגב שיחק עם בונוצ'י ביובנטוס שנה שעברה. ועכשיו אנחנו נעשה פאקים אחרים, נכון, פאקים פחות מיוחדים, נכון, אבל גם יכולים לצאת שחקנים לא טובים מאוד. איימון, כל הזמן יוצאים שחורים וזה גוצה או משהו. למה, הקפטן של ביירן ואלווס שהוא היה בברצלונה, עכשיו הוא כבר ביובנטוס, כמו שאתם יודעים. לא ידעתי שהוא עבר. הוא עבר ליובנטוס, הוא חתם ל3 שנים נראה לי, אם לא פחות. אוקיי, ועוד פעם. עכשיו אנחנו מקבלים פה את מירנדה, נראה לי כן זה מירנדה. המשק. עלי, שכחתי את השם, סטרלין, יש פה את עלי, אל שעראוי יש פה, אל שעראוי,
שערארי. שעראווי. שערארי. טוב, אוקיי, אילן לא יודע איך להגיד. יש פה את גונדוגן, המשיק, דלה עלי, הנה נזכרתי, סגול, שחקן טוב מאוד, צעיר. ואתה... תעביר. ולקזט, שחקן טוב מאוד, מהיר מאוד. לקזט מאוד, חוץ מגטיאן. לא יודע, אל תמציא, לא באמצע, סתם. אם אתה מכיר, אתה מכיר. עוד פעם. גונזלס. יש הרבה שחקנים, גונזלס בהרבה מאוד פאקים בסרטונים הקודמים. אברה, שחקן מיובנטוס, מצרפת. גם גונדוגן, עוד פעם. הוא שיחק ביורו. כן, הוא מצרפת. כן. שחקן נראה לי הוא נתקע ברונלדו. לא, פייט נתקע ברונלדו. הארט, ג'ורד, עוד כתום. פעם. טוב גם מאוד. ירוקים, מטאודיו. איפה? מטווידי. קורזאווה. אל תגיד קורזאווה. אם אתה לא יודע תביא לי. מטווידי, שחור זהב. ניין גולן, שחור זהב. שחקן נפלא עליו. וקורזאווה, לא בטוח מי זה. אני יודע, ראיתי אותו בסרטונים הרבה. הוא שחקן טוב. ראית? מי זה? אני לא יודע אותו. שם מוכר לי. פאק נראה לי בינתיים הכי פחות טוב שלנו. נכון. לא הכי מכירים, חוץ מרייס. רמזי, שחקן גדול. ורדי, דייביס, גם שחקן מאוד טוב. מי עוד? חיקוי של בואטנג. נראה לי, אם זה לא בואטנג. לא, זה לא בואטנג. מצחיק. ונדרוויל. טלו. הוא חדש או? לא, טלו שחקן די טוב, הוא היה בפורטו. טלו שחקן מאוד טוב, מאוד מהיר. וואן מטה, איזה שחקן. בסדר. טלו. ונדרוויל. חשבתי לנו. מי עוד? ג'ון. לא יודע. ראית פעם ג'ון. לא באמת. חשבתי מה שאני? לא. בוא נעבור. נראה ונעבור לרונלדו, סתם לא. מי זה? לא יודע. כמה צבעים יש לנו כאן? מסצ'רנו, מרטיאל. מסצ'רנו זה היגואין, מרטיאל. שחקנים טובים. לא. עוד מעט אנחנו חייבים לגמור את הסרטון. פאק אחרון להיום? לא, אני אומר לך נקבל עוד פאקים. עוד לוריס. פאק אחד. איפה לוריס? לוריס גם שוער מאוד טוב. הוא היה ביורו? כן, בטח שהוא היה ביורו. שוער פותח בצרפת. אז זה הפאק האחרון להיום. אולי נעשה עוד סרטון, לא בטוח. אתם תראו? אולי. בופון. שחור. טוב, אנחנו צריכים לסגור, אז סליחה, אבל נתראה בסרטון הבא, אולי אני אתארח עוד פעם. ביי.